אז כמה עובדות מעניינות על נשק גרעיני. ב-2007 שוחרר מחקר שבדק מה יקרה אם יהיה שימוש ב-100 פצצות גרעין קטנות. 100 פצצות בגודל הפצצה שהוטלה על הירושימה, שאתה פצצה שהיום נכנס את הכוח שלה, יכול להיכנס בעשרות או מאות פעמים לתוך הפצצות שיש היום, הפצצות הגדולות שיש היום. אבל המחקר בדק את הפצצות על הירושימה בגלל שהארסנל בין הודו ופקיסטן בזמן המחקר היה של פצצות יחסית קטנות, שירו שיש להם פצצות בגודל הפצצה של הירושימה, אז היו 50 לכל אחת ב-2007, והחליטו לבדוק מה יקרה אם תהיה מלחמה גרעינית מוגבלת רק בין שתי המדינות האלה. בין הודו ופקיסטן, ששתיהן יש נשק גרעיני, שתיהן מדינות גרעיניות מחוץ לאמנה לאי הפצת נשק גרעיני, אין ביניהן הסכמים של אי שימוש ראשוני, מה שנקרא no first use, ויש ביניהן סכסוך. רצו לבדוק מה יקרה, האם תהיה השפעה גלובלית, האם גם אנחנו נסבול או גם לאחרים יהיה אכפת, אם הם יהרגו אחת את השנייה. התוצאות של המחקר הזה היו תוצאות מחרידות, מכיוון שמה שבדקו זה את ההשפעה האקלימית על כל כדור הארץ, על כל הכדור, כתוצאה ממלחמה כזאת. ומה שמצאו באותו מחקר שנקרא אחר כך 100 הירושימות, זה שמספיקה מלחמה כזאת מוגבלת בין שתי מדינות, בשביל שבימים לאחר מכן האטמוספירה תשתנה. כתוצאה מהפצצה של מרכזי ערים, ולא כמו הניסויים הגרעיניים שעשו קודם, שהיו או במים או במדבריות, כתוצאה מזה שעיר תישרף בעוצמה כזאת, והעוצמה של הפצצה תזרוק את מה שנשרף בעיר לתוך הסטרטוספירה, התוצאה תהיה ירידה של 70% בשמש, בקרני השמש, שהירידה בטמפרטורות תהיה מינוס 2 מעלות בממוצע על פני כל כדור הארץ, ומכיוון שהחקלאות לא יכולה להתמודד עם כזה שינוי דרסטי ומהיר, הירידה בתוצרת תהיה כל כך גדולה שמדינות שמייצאות היום את ארבעת המרכיבים המרכזיים של התזונה שלנו, שזה תירס, אורז, חיטה וסויה, לא יוכלו לייצא יותר את המזון שלהם. המחקר בדק מה תהיה ההשפעה על מדינות שונות, על אזורים שונים בעולם, ומצא שמדינות או יבשות כמו אפריקה, שגם ככה אנשים שחיים בהם בקושי מצליחים להגיע לערך הקלורי המומלץ ליום, יהיו המדינות הראשונות שהתושבים שלהם יגוועו מרעב. מדינות עשירות, שרוב המזון שלהם הוא מזון מיובא, יהיו הבאות בתור. סליחה. כמובן שמיד אחר כך אפשר לראות גם מלחמות על משאבים, וכתוצאה מכך עוד שימוש בנשק, אולי אפילו עוד שימוש בנשק גרעיני. מדינות שהן, גם המדינות שהן לא עשירות במיוחד, אבל נשענות על חקלאות, גם הן יסבלו מאוד מהשינויים האלה. ומה שמצאו זה שתוך שנתיים עד כ-2 מיליארד איש ימותו ברעב. זאת הערכה הכוללת של המחקר הזה. המחקר הזה שינה מאוד את כל ההסתכלות על נשק גרעיני בעולם. אם עד אז חשבו ששתי המעצמות צריכות מלחמה גרעינית ביניהן, כדי שתהיה השפעה על כל האוכלוסייה של כדור הארץ, היום מבינים שמספיקה מלחמה גרעינית מוגבלת בשביל שתהיה השפעה גלובלית. ואז המחקר הלך והשתכלל. הלכו ובדקו עוד דברים. בין השאר, בדקו מה יקרה, האם יהיה שימוש בפחות פצצות, אבל פצצות הרבה יותר חזקות. גילו שמספיק שצוללת אמריקאית אחת תשתמש בנשק שלה, או צוללת בריטית אחת תשתמש בנשק שלה, אחת בשביל לגרום לאותה השפעה, אם הם יפציצו ערים שונות עם הנשק שיש להם. ואין צורך לדמיין את זה, מכיוון שאין טעם להשתמש ביותר מ3 פצצות על עיר אחת. אני רוצה להזכיר, זו פצצה שמשמידה עיר. זאת המטרה שלה. הבשורות הטובות הן שגם אם אנחנו כל רגע נתון רחוקים ב-15 דקות ממצב כזה שבו מיליונים מתים בהרף עין
ואחר כך 2 מיליארד אנשים מתים מרעב, ובעצם מצב שבו כל מי שישרוד את הפצצות האלה קצת יקנה במי שמת מיד, הבשורות הטובות הן שרק 9 מדינות מחזיקות בנשק הגרעיני הזה. 9 מדינות. ועוד 5 מדינות מערכות נשק אמריקאי אצלהן. אחת מהן, דרך אגב, זו טורקיה, פה ליד. יש להם 70 ראשי נפץ גרעיניים ובסיס שנקרא אינצ'רליק. הבשורות הפחות טובות זה שאותן 9 מדינות כרגע לא נראה כאילו הן רוצות לזוז לשום מקום. ושוב בשורה טובה, כל שאר המדינות התאגדו מאחורי קמפיין שנקרא Humanitarian Consequences of Nuclear War, ומאחורי הקמפיין הזה שהתחילה חברה אזרחית, ורק חברה אזרחית, 140 מדינות היום חתומות על הבקשה או הדרישה שתהיה אמנה, שלא כמו אמנה שיש היום שאומרת לאלה לא יהיה נשק גרעיני, אבל לנו כן, כלומר אמנה שהיא נגד הפצה של נשק גרעיני, היום 140 מדינות דורשות אמנה חדשה שאומרת שלאף אחד אסור יהיה להחזיק או לפתח נשק גרעיני. אלה הבשורות הטובות. הבשורות האלה והקמפיין הזה זה תוצאה של עבודה של חברה אזרחית, תוצאה של אותו מחקר, ותוצאה של הרבה מאוד קמפיינרים מכל העולם, מכל מיני ארגונים קטנים וגדולים שהתאגדו יחד לארגון אד הוק שנקרא ICAN, The International Campaign to Abolish Nuclear Weapons, והחליטו ביחד לפעול בסביבת האום כדי ללחוץ על מה שיותר מדינות להצטרף. זה לא מפתיע שמשרד החוץ הישראלי סירב לנסוע, זה לא מפתיע שלא שמעתם על זה שמשרד החוץ הישראלי סירב לנסוע, ומה שכן מפתיע זה שגם בחברה הישראלית בישראל משתפים פעולה בעצם עם אותו קמפיין ישראלי, קמפיין שלא היה צריך לקרות אף פעם ובעצם אף פעם לא קרה, שאמר שאסור לנו לדבר, לחשוב או להרהר על הפצצה הגרעינית שישראל מחזיקה. התנועה הישראלית נגד גרעין קמה ב-2007 כפרויקט של גרינפיס. הפרויקט הזה היה פרויקט ניסיוני של ארגון בינלאומי שרצה להביא את הקמפיין הבינלאומי שלו לישראל. למזלי שמעתי שהם רוצים לעשות את זה, והייתי אחת המועמדות, לא היו הרבה מועמדים לתפקיד, והייתי זאת שהם קיבלו, וזה מאוד שימח אותי מכיוון שזה נושא שמאוד רציתי להתעסק בו, אבל גם אני כתוצר ישראלי חשבתי שברגע שנפתח את הפה ונדבר על זה, מיד ניכנס לכלא כמו ואנונו. העובדה המפתיעה היא שגם אם חשבנו שאסור לנו לדבר על זה, ואם אנחנו עדיין חושבים שאסור לנו לדבר על זה, אין שום חוק שאומר שאסור לנו. אנחנו תמיד אנחנו שיש, והרבה מאוד אנשים עדיין מניחים שיש. זה לא, זה פשוט טבו. הציעו לנו לא לדבר על זה, הציעו לנו שיש את המילה עמימות והיא לא סתם שם. הציעו לנו את זה כמחשבה, ואנחנו לא עצרנו כדי לשאול 2 שאלות. אחת, למה אסור לנו לדבר על זה? ו2, על מה בדיוק אסור לנו לדבר? העמימות אמורה לחסות שאלה אחת ושאלה אחת בלבד. האם יש לישראל נשק גרעיני או לא? זאת השאלה היחידה שלא היינו אמורים לשאול, או שאנחנו לא אמורים לקבל עליה תשובה. השאלה היחידה. והסיבה לעמימות לא קשורה בכלל לנושאים של ביטחון. הסיבה היחידה לעמימות זה כדי שלארצות הברית יהיה נוח להמשיך ולקיים איתנו מערכת יחסים פורה שבה הם מעבירים לנו הרבה מאוד כסף כל שנה כדי שנקנה מהם נשק, בלי שהעולם יוכל לבוא ולהגיד שלמרות שאנחנו לא חתומים על האמנה להפצת נשק גרעיני, ארצות הברית מסייעת לנו בצורה צבאית. זאת הסיבה לעמימות. אין שום סיבה אחרת לעמימות. ואת הסיבות לעמימות אנחנו המצאנו כחברה. זאת אומרת, אף אחד גם לא בא ואמר לנו שזו סיבה ביטחונית. אנחנו כחברה המצאנו את זה. ואז כחברה לקחנו את הדבר הקטן הזה, שנקרא השאלה האם לישראל יש או אין נשק גרעיני, ובאופן וולונטרי לגמרי, כחברה, משכנו ומשכנו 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 עד שהוא כיסה את כל נושא הגרעין. ולכן היום ארגוני שלום בישראל הם הארגוני שלום היחידים בעולם הדמוקרטי, וישראל היא עדיין פסאודו-דמוקרטיה. פסאודו, אבל אנחנו, ארגוני השלום בישראל הם הארגונים היחידים שהם לא ארגוני שלום ופירוק נשק גרעיני.
אין דבר כזה בעולם הדמוקרטי, בטח לא במדינות גרעיניות. ארגוני הסביבה שלנו הם הארגונים היחידים בעולם, הדמוקרטי והקצת פחות דמוקרטי, שלא עוסקים בכלל בנושאים הסביבתיים שקשורים לכורים גרעיניים. הם אפילו חושבים חלקם שהם בעד אנרגיה גרעינית, והם היחידים בעולם מבחינת ארגוני סביבה, מכיוון שאין כאן שום דיון על הנושא של מה אומר כור גרעיני, מה אומר המעגל הגרעיני, מה זה אומר לכרות אורניום. אנחנו נגיע ללכרות אורניום ולבעיות של לכרות אורניום, מכיוון שהולכים לכרות אורניום בירדן, והשלכות של זה יכולות להגיע גם אלינו. אולי פחות אלינו בתל אביב, אבל בטח לבדואים שחיים בסביבה. אנחנו לא מדברים על הנושאים האלה בכלל, ואת זה עשינו בהתנדבות. מותר לנו, ולא רק שמותר לנו, אנחנו חייבים. אין בן אדם על פני כדור הארץ שאין לו תפקיד לפחות לחשוב על נשק גרעיני, ולחשוב על האפשרות שבכל רגע נתון, בגלל תקלה, בגלל אי-הבנה, יכולה לפרוץ מלחמה גרעינית. ואני אתן לכם דוגמה. 1995, האמריקאים מחליטים לעשות ניסוי טילים לחיזוי מזג אוויר, יחד עם הנורווגים. מישהו, התפקיד שלו לשלוח פקס לקרמלין ולהודיע להם על הניסוי של הטילים הזה. הנורווגים כנראה היו אמורים לעשות את זה, הפקס לא הגיע, אולי לא היה נייר בפקס. בגלל הפקס שלא הגיע, בברית המועצות ראו שיגור של טילים לכיוון שלהם. כשהם ראו את השיגור של הטילים, המזוודה בשלוש לפנות בוקר, המזוודה הגיעה לחדר של, זה היה ילצין אז, נכון? לא ישנתי הלילה. אז זה לא היה ילצין, זה היה זה שלפניו. אז אולי 85, אני מצטערת, אני חילה, זה... נדב, כסה אותי פה. אנחנו אמרנו את זה מיליון פעם. אבל זה גם משהו נציג השפק. נציג השפק, אני לא ישנתי עליי ואני לא זוכרת כלום. מחכה. 85, בדיוק. אז זה כנראה 80, לא, אז כנראה 85. אוקיי. בכל מקרה, הייתה שם החלטה של שלוש דקות על ללחוץ או לא ללחוץ על הכפתור, שאומר שיש מתקפת נגד. מקרים כאלה, מה שנקרא נירמיס, קרו לפחות 20 פעמים, רק בתקופה של מפרץ החזירים. של ה... 63, מתי זה היה? אל תשאל אותי עכשיו שאלות כאלה, על שנים. לפחות 20 פעמים בתקופה הזאת. אפשר לחפש near Mrs. Cuba ותמצאו את כל המקרים שבהם כמעט התחילה מלחמה גרעינית בגלל טעות, בגלל לחץ, בגלל שיקול מוטעה. הסיבה שעד היום לא התחילה מלחמה גרעינית היא מכיוון שהיה לנו מזל. זה לא אומר שהמזל שלנו ימשיך. ובטח ובטח שאסור לנו לסמוך על מי שאנחנו חושבים שהן המדינות האחראיות. כי אנחנו שומעים הרבה את השיח הזה, אבל יש מדינות אחראיות. וכשאומרים יש מדינות אחראיות ונשק גרעיני, בדרך כלל מתכוונים לארצות הברית. אז בואו אני אספר לכם כמה סיפורים על ארצות הברית. שניים. סיפור אחד, שר ההגנה החדש, שנכנס לתפקידו, החליט לבדוק מה קורה עם הקצינים שאחראים על הנשק הגרעיני. אז עשו להם, החליטו לעשות מבחן, כי גילו שיש שם הרבה מאוד בעיות של שחרות, של תגובות של לחץ על התפקיד, זה להיות במקום מבודד, לבד, עם אחריות עצומה. אז גילו שיש בעיות והחליטו לעשות בדק בית. הבדק בית כלל מבחן שאותו כל הקצינים שאחראים על הנשק הגרעיני היו אמורים לעבור. כמות הנכשלים הייתה כל כך גבוהה שהחליטו לעשות מבחן חוזר קל יותר. זאת האחריות על נשק גרעיני. ואז גם גילו שכדי שיהיה קל, במשך הרבה מאוד שנים, הקוד לשיגור חלק מהארסנל הגרעיני של ארצות הברית היה 8 פעמים 0. למה? כי אף אחד לא ינחש. אף אחד לא ינחש, וקל לזכור. והם צודקים, מי היה יכול לנחש כזה דבר? אבל זאת המדינה האחראית, ארצות הברית, והארסנל הגרעיני שלה. גם היום יש כזה מתח בין ארצות הברית ובין רוסיה, שטעויות כאלה יכולות לקרות. ארצות הברית מפרה את האיזון על ידי זה שהיא מזיזה טילים להגנה בתוך אירופה,
וברית ורוסיה מגיבה בהזזת הטילים הגרעיניים שלה. זה לא, זו לא בעיה. ארצות הברית, שאמורה להיות המדינה האחראית, היא זו שמפרה את האמנה שוב ושוב, והפרה הכי בוטה שלה את האמנה להפצת נשק גרעיני, היא זה שהיא מאחסנת נשק במדינות זרות, ומאמנת את הטייסים של אותן מדינות לשאת את הנשק שלה, כדי שבמקרה שתהיה מלחמה, הכוחות המקומיים יוכלו להשתלט בקלות על אותו בסיס. ואני עושה להשתלט עם האצבעות מכיוון שלא תהיה שם שום השתלטות. הם פשוט ייכנסו לבסיס ויקחו את הנשק הגרעיני ויוכלו להטיס אותו. שוב, האימונים הם לטייסים מקומיים, לא לטייסים של ארצות הברית. טייסים טורקים, טייסים איטלקים, בלגים, הולנדים וגרמנים. ההולנדים כל כך נבוכים מהנושא הזה שהם מאחסנים נשק גרעיני, שהמשפט שתקבלו אם תשאלו בכיר הולנדי, האם יש להם או אין להם נשק אמריקאי על אדמתם, התשובה תהיה, we cannot confirm nor deny. נשמע לכם מוכר המשפט הזה? נכון, כי אתם לא שואלים. אם הייתם שואלים פה, גם אצלנו לא יודעים להגיד את זה בעברית, כי אף אחד לא שאל אותם בעברית, יפעת. שואלים אותם בחול, באנגלית. בארץ לא מדברים. יש לנו שני קורים, שניהם לא חדשים, אפשר לומר ישנים מאוד. הקור בדימונה כל כך ישן, שהקור המבוגר בגילו הוא שובר שיאים. אין קור מהסוג שלו, בגיל שלו, שעדיין פעיל. אבל אף ארגון סביבה בישראל לא טרח להיפגש איתנו אפילו כדי לשמוע מה הבעייתיות שבהחזקה של קור כל כך ישן. כי זה נראה להם משהו שאסור לנו לדבר עליו. רק בישראל, כאמור, ארגונים חברתיים וסביבתיים מפחדים לדבר על זה. והפחד הוא אמיתי, אני מבינה אותו. אבל זה פחד שאנחנו חייבים לבטל. כי אנחנו צריכים לזכור שיש משהו הרבה יותר מפחיד. הרבה יותר מפחיד מלעצבן את המדינה ולעצבן את התומכים האפשריים שלנו, כי אנחנו מדברים על גרעין, זה מה יקרה אם תהיה תאונה בקור הזה. כי כשלא מדברים על נשק גרעיני וכשלא מדברים על הקור בדימונה, גם תושבי דימונה עצמם לא יכולים לעשות בדיקות קרינה. כשאנחנו בדקנו את האפשרות שאנחנו נעשה בדיקות קרינה, התשובה המאוד מצערת שקיבלנו הייתה שאם נעשה בדיקות קרינה, אנחנו עלולים להיכנס לכלא ל-15 שנים. ונדב ואני, שמאוד רצינו לעשות בדיקות קרינה, החלטנו ש-15 שנים קצת גדול עלינו. אם זאת הייתה שנה... את טוענת שיש מצב שתחזוקה של פרויקטים ציבוריים במדינת ישראל היא לא אידיאלית? אני טוענת שגם אלה שגם גם המתקנים המזהמים שנבדקים הם במצב רע. מה קורה עם הקור שהגוף היחידי שמותר לו לבדוק את הקור זה גוף שאסור לראות אותו, שאסור לבקר אותו, כמו הוועדה לאנרגיה אטומית. אתם יודעים מי היו"ר של הוועדה לאנרגיה אטומית? לא, לא. היא טוענת שנתניהו. היא צודקת. גם. יש לוועדה לאנרגיה אטומית היום שלושה ראשים. נתניהו הוא יו"ר הוועדה. שטייניץ, יו"ר הוועדה. וואי, זה שני אנשים שאני סומכת עליו. לא, לא, זה לא אותו בן אדם? שטייניץ וזה? לא, לא. אני יודעת, זו טעות נפוצה. לא. הם יראו בשני מקומות באותו זמן, ושניהם יורים של הוועדה, ויש לוועדה עוד יור. סניר, זהו, תודה. הוא גדל בוועדה, את לא תשמעי עליו. יותר מדי. הוא בטח עבד בדימונה, יש לו... שימו לב שהוועדה לאנרגיה אטומית, בין השאר, עם כל זה שאני לא אוהבת להגיד עליהם דברים טובים, אבל הם והיור שלהם לא בדיוק רואים עין בעין על כל דבר, כי בזמן שנתניהו סיפר לנו כמה הסכם עם איראן רע, הוועדה לאנרגיה אטומית חושבת שההסכם עם איראן טוב. וגם את זה לא שמעתם, הייתה כותרת אחת פיצית, בטח בהארץ, בקטן, וזהו, נעלם. זאת אומרת, מי שאמון על הנושא הזה, מי שיודע על מה הוא מדבר, כשהוא מדבר על גרעין, אומר שההסכם טוב, ההסכם עם איראן. אנחנו אמרנו את זה קודם, אבל. לא אמרנו שהוא מושלם, אמרנו שהוא יותר טוב. טוב. אז זה המצב היום בישראל. אף אחד לא רוצה לדבר על זה, אף אחד לא רוצה לשמוע על זה.
אנשים בתחילת הקמפיין, ב-2007 ו-2008, חשבו שעצם זה שמתחילים קמפיין כזה בארץ מסכן אותנו, ואם היינו עושים אירוע כזה, היו מגיעים אנשים שהמטרה שלהם הייתה לא לתת לי לדבר במוצר, כי הם חשבו שעצם זה שאני מדברת מסכן את ישראל. אם אנחנו נדבר ונחשוב על זה, אנחנו מסכנים את ישראל. ואני יכולה להגיד לכם שאפילו בבדיקות ביטחוניות לפעמים קורים דברים מאוד מצחיקים. חזרתי עכשיו מאנגליה. באנגליה עשיתי כמה דברים שאולי נחשבו לא מנומסים, כמו לעמוד מול קהל גדול ולהגיד שישראל היא מדינה גרעינית. ולכן בדרך חזרה, הדברים שלי, כל החפצים שלי נפתחו, ואז לקחו אותי לשיחה כדי לשאול אותי למה אני נושאת חומר לחימה כימי במזוודה. שמעת על זה? חומר לחימה כימי במזוודה. החומר לחימה היה קלסר עם מידע על אמנות נגד נשק כימי ונשק גרעיני, אבל התשאול היה על החומרים הכימיים שאני נושאת, חומרי הלחימה הכימיים שאני נושאת איתי במזוודה. זאת אומרת, אפילו בחקירות זה יוצא מצחיק, כי אפילו החוקרים לא יודעים על מה הם מדברים. זה נוצר מצב אבסורדי. למשל, אחד הדברים שהכי פחדתי מהם היה ללכת ולדבר מול חגי סגל, כי חגי סגל רצה לראיין אותי לחצי שעה על הקמפיין. ואז גיליתי משהו נורא מצחיק, גם שהולכים לשבת מול עיתונאי עם ניסיון, אפשר להגיד עליו עוד דברים, אבל נגיד עיתונאי עם ניסיון, הוא לא יודע מה לשאול אותי. הוא שאל אותי שאלה אחת שנראתה לו שאלה חריפה, שאל אותי שאלה שנייה שנראתה לו חריפה, חבל שזה היה בערוץ הכנסת, כי זה היה חצי שעה מופלאה. 3 דקות עברו, נגמרו לו 2 השאלות החריפות, אבל אז הוא כבר לא ידע מה לשאול, כי לא מדברים על זה. זאת אומרת שגם מי שרוצה להתווכח איתנו, לא יודע איך להתווכח איתנו ברגע שזה נהיה קצת יותר עמוק. ואז נשארו לי 25 דקות של מונולוג. יופי. אבל זה אחת הסיבות, דרך אגב, שעיתונאים לא רוצים לכתוב על זה. כי עיתונאים לא רוצים לכתוב על דברים שהם לא מבינים בהם יותר מאשר הקוראים שלהם, לפחות בקצת. בפעם הראשונה, מישהו, ואנחנו מקווים שיהיו 100 מישהוים כאלה, דורשת מהממשלה לקיים חקיקה שתכניס את כל הפעילות של הוועדה לאנרגיה אטומית לתוך החקיקה הראשית של ישראל. זה אומר שמה שהוועדה עושה יצטרך להיות תחת חקיקה. ואם הם ירצו להשאיר חלק מהנושאים עמומים, הם יוכלו לעשות גם את זה. אנחנו לא באים ואומרים שהם חייבים עכשיו לספר מה הארסנל של ישראל. בדרך אגב, אנחנו לא בעד עכשיו לפתוח את כל המתקנים שלנו לרווחה ולהגיד כמה פצצות יש לישראל. ואנחנו נסביר גם למה. או אני אסביר גם למה, כי נדב חצי מת. כשאני אומרת חצי, אני מכוון 3/4, אני מנסה להיות נחמדה, לא רק לתת לו להרגיש יותר רע ממה שהוא כבר מרגיש. אז אנחנו מנסים לפתוח את זה בצורה כזאת שהממשלה לא תהיה לה ברירה אלא להגיב. כתבנו מכתבים, מה שנקרא מיצוי הליכים, לכל הגורמים הרלוונטיים. קיבלנו מהם, חשבנו שהם לא יענו לנו אפילו, אבל קיבלנו מהם תשובות. הייתם מאמינים? התשובות היו כמובן לא, והם הגיעו כל כך מהר שהמסך של המחשב שלי עשה כזה ספין. מהמהירות של התשובה. אבל קיבלנו תשובות. התשובה הייתה לא. שטייניץ אמר לא, ביבי אמר לא, והיועץ המשפטי לממשלה אמר לא. וזה הזמן שלנו עכשיו להגיש את הבגץ. וכל מי שירצה מכם כמובן יכול לקבל את הבגץ ולקרוא אותו. והבגץ אומר תקשורת, כמו שקרן אמרה. ואם אנחנו נדע לעבוד נכון, אז אנחנו נקבל גם הרבה תקשורת בחול, מכיוון שבחול מן הסתם התעניינו בזה יותר מאשר בארץ, כי זה עניינם יותר מאשר פה, מסתבר. אבל כן, זה נכון, בחול תהיה לזה יותר תקשורת מאשר בארץ. וזאת סיבה ללכת ולדבר עם אנשים ולספר להם על הבגץ ולנסות לשכנע אותם לחתום עליו. והבגץ הזה כנראה לא יעבור. הבגץ הזה כנראה ייכשל. זאת אומרת, הסיכוי שאנחנו ננצח נמוך מאוד, לא בגלל שהבגץ לא טוב. הבגץ כתוב לדעתי נהדר. וכאמור, אתם כולכם מוזמנים לקרוא אותו. אבל ההרגל בארץ זה להגיד לא לנושאים ביטחוניים. והנושא הזה נחשב לקודש הקודשים, והסיכוי שלנו לנצח בו הוא נמוך. אבל ניצחון יהיה אם הבג"ץ הזה ידובר בתקשורת, ואם 100 אנשים שיצטרפו ויחתמו על הבג"ץ ירצו אחר כך לשמוע עוד, אם 50 מהם ירצו אחר כך לשמוע עוד על הפעילות שלנו, וירצו לשמוע עוד על מה שאנחנו עושים, זה מבחינתנו ניצחון.
והניצחון שלנו יבוא עם זה שאנחנו נגיש את הבגץ השני, את הבגץ השלישי, ואולי בבגץ החמישי, כשבגץ יתרגל לשמוע את המילה גרעין, ולא מיד להוריד את ה... אני ישר רואה כזה מעל בגץ סירנות אדומות וכל המסכי ברזל נסגרים. הניצחון שלנו יהיה אם בבגץ השלישי לא יוציא לנו מיד צו איסור פרסום עם צו איסור פרסום על הצו איסור פרסום, ואם בבגץ החמישי גם ממש יהיה דיון. אבל זאת המטרה וזה מה שאנחנו יכולים לעשות עכשיו. בגץ... למה אני חושבת שזה יצליח כבר בפעם ראשונה? לפחות צו התנאי. כאילו הטענה המשפטית היא טענה מאוד חזקה. נכון. ובמדינה נורמלית הייתי מצפה שגם ננצח. אני חושבת שבגץ יפחד. יפחד לדון בזה אפילו. זאת אומרת, זאת ההנחה שלי. ואין להם סמכות, כאילו, לדחות על הסף על סמך פחד. נושאים ביטחוניים קצת... נראה. בסדר, אז לא, אני... אבל לדון בזה ידענו, והטענה המשפטית שצריכה להיות הסדרה בחקיקה ראשית של דבר שהוא כל כך... כן, וזה הצליח עם חוק השב"כ, זאת אומרת, חוק השב"כ חוקק. חוק המוסד to follow. ואולי, יכול להיות, אבל אני רוצה להיות מופתעת לטובה כשזה... צריכה להיות הסדרה בחקיקה ראשית. אישה, אישה, אתה מתכוון. בוא נדחה את ההחלטה שלנו בעוד שנתיים כדי שהכנסת תעביר חוק. כן, כי זה אפילו לא אקטיביזם, זה פשוט לתת לכנסת לעשות את העבודה שלה. כן. אינשאללה. יכול להיות, ואם כן, אז אנחנו גם נעשה מסיבה, ולמסיבה אני מקווה שיגיעו יותר מאשר 5 אנשים. לא, אז כאילו, מה זה יצליח? זה כבר אמרת, תעשו משהו. אוקיי, אבל זה כבר משהו. וזה, כי זה רק הבג"ץ הראשון. יש עוד בגצים בקנה. זה אומר שמשרד המשפטים יהיה מחויב לקדם משהו כזה. לא, זה כאילו, אפשר להיות ציני. כן, זה לא... זה אומר שאחר כך יש לנו גם... נכון, אחר כך אפשר גם לבוא ולהגיד, יש לנו עוד זווית לקמפיין. והזווית הזאת אומרת, בגץ קבע כך וכך, ועכשיו הקמפיין שלנו הוא קמפיין לחץ למשרד המשפטים. נותן סיבה להמשיך ולעשות. ולעניין ח"כים וזה. כן, לעשות, נכון, סביב זה, לעשות לובי רק סביב זה. וכן הלאה. זו סיבה להמשיך לדבר על הנושא. כי כשאנחנו מדברים על הוועדה לאנרגיה אטומית, אנחנו מדברים גם על הסיכון שבמלחמה גרעינית, ומדברים על מעמדה של ישראל בעולם. וקצת לדבר על מעמדה של ישראל בעולם. כשנסעתי לאום בפעם הראשונה לדיונים על נשק גרעיני, הייתי בטוחה, אתם יודעים, תוצר, בכל זאת תוצר ישראלי, שכולם, שהמימות זה המימות, אתם יודעים, אף אחד לא יודע. אין דבר כזה, אף אחד לא יודע. חוץ מישראל, אין אף מדינה בעולם שיש לה ספק אם ישראל היא מדינה גרעינית או לא, נכון, טאיה? אין לאף מדינה אחרת ספק. הספק היחידי הוא בתוך החברה הישראלית. אז אם כל שאר המדינות מסביבנו, כולל המדינות הערביות, יודעות שישראל היא מדינה גרעינית, והוויכוחים הם פשוט על כמה ראשי נפץ יש לנו, אפילו לא שואלים איפה הם, כי כולם כבר יודעים איפה הם. וכולם יודעים על טילי יריחו. אתם יודעים למה כולם יודעים על טילי יריחו? כי ישראל מאיימת על איראן בהפצצה גרעינית, רק אומרת את זה בשפה שהישראלים לא יבינו, וכל העולם כן. בצורה מאוד ברורה. כל מה שצריך להגיד זה כן, עשינו עכשיו ניסוי בטיל, הטיל הזה מסוגל לטוס למרחק של 1,500 קילומטרים, ונושא ראש קרב במשקל של טון. לישראלים זה לא אומר הרבה, כל שאר העולם יודע בדיוק מה זה אומר משקל נפץ של טון. אם בישראל היו מדברים על זה, אז גם אנחנו היינו יודעים שאנחנו מאיימים על טהרן בנשק גרעיני. אבל אף אחד פה לא יודע שאיימנו על טהרן בנשק גרעיני, נכון? בטהרן יודעים. ואז הם מוציאים את ניסויי טילים שלהם וכתוב עליהם בעברית, אנחנו נשמיד את ישראל. ואת זה גם כולנו יודעים. אבל לא שאנחנו איימנו. כלומר, העמימות לא קיימת בשום מקום אחר בעולם סביב תוכנית הנשק הישראלית. היא קיימת רק במקום אחד, והיא קיימת בתוך ישראל. אז כישראלית אני חייבת לשאול את עצמי, איך זה שכל העולם מדבר על הסוד הכמוס שלנו, ורק אנחנו לא? אולי בעצם העמימות נשארת כאן, כי מאוד נוח לקיים שני מפעלים מהמזהמים ביותר בעולם, מהמסוכנים ביותר בעולם, בלי שהחברה האזרחית תדבר על זה. אולי העמימות נשארת כאן כדי שאנחנו לא נשאל את עצמנו שאלות שכל אזרח צריך לשאול. למה אין תוכניות לפינוי דימונה במקרה של תאונה? הרי מדובר נכון, כי מדובר באוכלוסייה מאוד מאוד מוחלשת של הרבה מאוד מהם אין רכבים פרטיים. איפה התוכנית לפינוי דימונה? אתם יודעים שכנראה שאין כזאת כי אף אחד לא ראה, כולל תושבי דימונה שדרשו את זה, כולל פעילים מדימונה?
שדרשו את זה? שסגן ראש העיר גם הוא לא שמע על תוכנית כזאת? סגן ראש עיריית דימונה שחולה בסרטן? אין קשר. אין קשר. בלוקים שלמים בדימונה חולים בסרטן? שהחולים בקור אסור להם ללכת לרופאים? שהם לא רופאים של הקור? שאי אפשר לקבל בארץ נתונים על, על, על סרטנים מאוד מאוד מסוימים? שמונה גייגר בלשכה, שראש העיר היה בטוח שמונה גייגר שבלשכה שלו זה, ש... זה שקשור למזגן? שמונע גייגר במשרד שלו זה לא מונע גייגר? כן. מד קרינה. מה מהר כהן? רגע, אז אי אפשר לקרוא אותו? יש מספרים. יש מספרים. אבל, אז מה אם יש מספרים? מספר צריך להשוות. זה שיש מספר זה לא אומר כלום. יכול להיות כתוב שם מיליון ויכול להיות כתוב שם עשר. מיליון יכול להיות כלום ועשר יכול להיות הכל. זה בהשוואה. זאת אומרת, צריך לדעת לקרוא את זה. גייגר מחיילים, בודקים, משווים, גובה מול גובה, מזיזים כדי לבדוק שהוא עובד גם במקום אחר, שהוא מראה תוצאות אחרות במקומות אחרים וכן הלאה. זאת אומרת, יש, כל זה לא קורה בעיר שקרובה לדימונה. הקור הזה ותוכנית הגרעין הזאת הפכה להיות אחד הדברים שהכי מסכנים את תושבי לא רק דימונה. כי הנשק הגרעיני, אנחנו יודעים, זה כולנו יודעים, נכון שהוא מגיע לצוללות, לצוללות בחיפה? כי אין בדימון הים, זה שמעתם, נכון? שאין בדימון הים. איפשהו יש ים, איפשהו יש את הצוללות שקיבלנו מגרמניה, וקוראים להם צוללות מכה שנייה. מה זה אומר מכה שנייה? לא, לא, בארץ קוראים להם, בידיעות אחרונות, צוללות מכה שנייה. מה זה אומר צוללות מכה שנייה? מכה שנייה של מה? שירה. אחרי שאנחנו מקבלים? כן, כן. מכה שנייה זה אומר, תמות נפשי עם פלישתים. אתם הרגתם אותנו, אנחנו נהרוג אתכם. מכה שנייה... נכון. נכון. מכה שנייה זה אומר נשק גרעיני. שוב, אנחנו משתמשים בשפות האלה כל הזמן, אנחנו מדברים בקודים. אז יש לנו נשק גרעיני, הנשק הזה צריך להגיע מדימונה לחיפה. איך אתם חושבים שהוא מגיע? לא. תחבורה ציבורית בארץ זה בעיה. נכון. וגם הכבישים בארץ זה בעיה, וגם הדרך שבה אנשים נוהגים בעיה, וגם אנחנו יודעים שנהגי מסיעות... יכול להיות שברכבת. אגב, יש רכבת... יש רכבת, נכון. יש רכבת מסע. יצא לכם פעם לנסוע על כביש 6 ולראות מסעיות שיש להן ליווי, אבל הן לא מסומנות? קרה לכן? כן, גם לי. בדיוק. זה לא אומר כלום, אבל יכול להיות שזה זה. כשמסעית נוסעת והיא לא מסומנת, עכשיו אתם יודעים שאם היו מסמנים אותם כנשק גרעיני, אם היה מותר לגלות, הם היו מקבלים ליווי מסיבי. הם היו מקבלים אבטחה הרבה יותר גדולה. מכיוון שלא צריך, כי, לא, כי אנחנו לא יודעים מה לוקחים, כי רוצים להסתיר אותם, כי רוצים להחביא את זה, מכיוון שלא עושים את זה, אז לא עושים את זה כמו שצריך. אין ליווי למסעיות האלה, לא ליווי מספיק. ובטח ובטח שראשי הערים בסביבה לא מקבלים אזהרה על זה שנשק גרעיני הולך לעבור בסביבה שלהם. ואנחנו גם לא יודעים אם יש פרוטוקולים או יודעים מה לעשות במקרה שקורה משהו לנשק הזה. לא מאוד קל שיקרה משהו לנשק הזה, אבל יכול לקרות. ודברים קרו. לא פה עדיין, ואתם יודעים מה? אולי קרו, אבל אנחנו לא יודעים. כי אין מיד, לא מיד ימותו אנשים מאיזה סרטן מסתורי. ייקח להם 10-20 שנים. אבל יקרה. העמימות בישראל מסכנת אך ורק, או פועלת אך ורק בשביל החברה הישראלית. העמימות היא אך ורק דרך לגרום לנו לא לדבר על הגרעין. אני פעם אהבתי להגיד, לא להרהר ולא לערער. אנחנו לא חושבים על הנשק הזה, אז אנחנו גם לא... לא מוכנים עדיין לדיון של האם ישראל בכלל צריכה או לא צריכה את הנשק הזה. ודרך אגב, גם על זה מותר לנו לדבר. אנחנו לא צריכים לדעת מה יש לישראל כדי לשאול את השאלה, האם צריך את זה? באנגליה צעדו עכשיו עשרות אלפי אנשים שבאו מכל אנגליה. הם צעדו בלונדון מכיוון שהם יודעים כמה הממשלה שלהם מתכוונת להוציא
על עדכון, על שפצור, הנשק הגרעיני של אנגליה בעשר שנים הקרובות. הם שמעו שהם הולכים להוציא 180 מיליארד פאונד על עדכון תוכנית הגרעין שלהם. ומכל אנגליה הם באו לצעוד נגד זה. אבל בישראל אף פעם לא תהיה צעדה כזאת, מכיוון שאנחנו אף פעם לא נשמע כמה הממשלה מוציאה על עדכון תוכנית הנשק שלנו. האם... גם בגלל זה, כי לא מדברים על זה. אבל אולי אם היינו יודעים כמה הממשלה מוציאה על נשק שאנחנו גם לא יכולים להשתמש בו, באמת לא יכולים להשתמש בו. אולי אז גם קציני הצבא היו צועדים נגד, מכיוון שהם היו חושבים שהנשק הזה, שהכסף הזה עדיף שילך לנשק קונבנציונלי, לעוד סוללות הגנת טילים. אולי. כן, ואז הכל יהיה בסדר. בקיצור, העמימות בעצם היא הפשע. לא לדבר על זה. לא לדבר על זה ולא לחשוב על זה, זה סוג של פשע. וכל זמן שכחברה אזרחית אנחנו מוכנים לשתף עם זה פעולה, אנחנו משתפים פעולה עם פשע. וזה לא פשע רק נגד ישראל, זה פשע נגד האנושות. מכיוון שתשע מדינות, כדי שיהיה פירוק של נשק גרעיני, או לפחות הורדה של הסכנה שבנשק גרעיני, תשע מדינות חייבות לצעוד יחד קדימה. כל הצעדים יצטרכו להיות צעדים שכל תשע המדינות ייקחו ביחד. כי אף מדינה גרעינית לא תסכים להיות המדינה האחרונה, או הראשונה, סליחה, שתתפרק. כל המדינות ירצו לעשות את זה ביחד. יש מדינות כמו דרום אפריקה שהסכימו לוותר על הנשק הגרעיני שלהן. אבל ישראל מן הסתם לא תסכים להיות הראשונה שתוותר על הנשק הגרעיני שלה. אף מדינה אחרת לא תסכים להתפרק מהנשק הגרעיני שלה אם ישראל לא תצטרף אפילו לשיחות. והנה למשל דרישה שאפשר לדרוש מכל המדינות הגרעיניות, שהיא לא דרישה מופרכת, ותהפוך את הסכנה של מלחמה גרעינית הרבה יותר קטנה. אמרנו ש100 פצצות קטנות או 50 פצצות יותר גדולות מספיקות בשביל השפעה גלובלית. 500 פצצות זה סוף המין האנושי כפי שאנחנו מכירים אותו. זאת אומרת, אולי יהיו ניצולים פה ושם, אבל זה לא יהיה המין האנושי כפי שאנחנו מכירים אותו. אבל בכל רגע נתון, 2,200 פצצות בעולם מוצבות על טילים במה שנקרא High Trigger Alert, מוכנות לשיגור. אחת הדרישות הראשונות זה שכל הפצצות שמוכנות לשיגור מיידי יורדו מהמשגרים שלהם, שאי אפשר יהיה לשגר במיידי, ואם אף אחד לא יוכל לשגר במיידי, אז אין כאן, אף אחד לא מפסיד שום דבר. ומי שמרוויח זה אנחנו, כי פתאום יש לנו סיכוי שמלחמה גרעינית בטעות לא תקרה. ארצות הברית היא זו שהשתמשה בנשק גרעיני נגד אזרחים, השתמשה בנשק גרעיני נגד החיילים של עצמה, בניסויים שהיא עשתה, ובקרינה. ואולי כבר תהיה נשיא, ואז בכלל זה ישנה את הכללים. כן, כן, כן. זאת אומרת, אנחנו... כן. קוריאה הצפונית השעתה בזמנו בשביל שיחות, השיחות כשלו והיא חזרה, ואני מבטיחה לך שקוריאה הצפונית, אם יהיו איתה שיחות, שבהן יבטיחו לה דברים נחמדים, תוותר על תוכנית הנשק הגרעיני שלה? כן? כן, המדינות הלא רציונליות האלה, איראן, לא רציונלית כביכול. איראן יכלה להגיע לנשק גרעיני המון פעמים. תחשבי על זה בצורה אחרת. את הפצצה הראשונה שהוטלה, שתי הפצצות הראשונות שהוטלו, בנו אותן ב-1945. התחילו ב-44, כן? בנו אותן ב-45, הטילו אותן ב-45. טכנולוגיה של 45 באמצע מלחמת העולם השנייה עם כל מה שהשתמע מזה. איראן, עם מדעני גרעין מהמאה ה-21, מתקני גרעין מהמאה ה-20 פלוס המאה ה-21, דרך אגב, די בזכותנו, כי אנחנו כרגיל, כן. וכמה שנים? המון שנים. אם איראן הייתה רוצה, לאיראן הייתה פצצה. איראן אף פעם לא קיבלה את ההחלטה לבנות פצצה. איראן קיבלה החלטה מאוד מושכלת. איראן קיבלה את ההחלטה להיות מדינה על סף, מדינת סף גרעינית. זאת אומרת, מדינה שמסוגלת לבנות פצצה גרעינית, אבל לא עושה את זה. תראי מה הם קיבלו בזכות זה. הם רצו לחזור, אבל לקבל כבוד. זה מה שהם רצו, קיבלו בדיוק את זה. זה לא מאוד לא רציונלי. לא רציונלי זה מה שהם עושים לאזרחים של עצמם. ההתנהלות שלהם, הדורסנית, האזורית היא רציונלית, אבל אני לא מוצאת חן בעינינו, מן הסתם.
אפשר לומר שגם ישראל היא מדינה לא רציונלית. לא. אוקיי, אז נוותר. ישראל היא מדינה רציונלית. לא, זאת אומרת, כן, כן. אז ההתנהלות רציונלית, לא רציונלית, נכון, יש שיח, יש שיח גרעיני, יש שיח מאיים. כרגע ראיתי גם ישראל אימה בנשק גרעיני. וזה לא משהו שעושים, לא מאיימים בנשק גרעיני, אבל ישראל אימה בנשק גרעיני. זה שאנחנו לא ידענו שזה מה שזה אומר, זה משהו אחר. אבל בעולם המומחי הגרעין ידעו טוב מאוד למה אנחנו מתכוונים. זאת אומרת, אני זוכרת שאני אז נסעתי לחול, והייתי בשוק, כי כולם ידעו על מה דיברנו. זאת אומרת, כל השאלות ששאלו אותי זה למה ישראל מאיימת בנשק גרעיני על איראן. זאת אומרת, איך זה שישראל עושה כזה דבר? זה שאלה, אנחנו נתעלם. אחד הדברים שקרו באמנה לאי הפצת נשק גרעיני... כן, תודה. זה בטח מאחורה. אחד הדברים שקרו ב-74, למשל, אפרופו מדינות... שאנחנו קוראים להם לא רציונלית, וזה תמיד מפתיע, זה שאיראן ומצרים הגישו יחד הצעה לאום שמדברת על מזרח תיכון חופשי מנשק גרעיני. שזה אומר לישראל תתפרק ואנחנו מבטיחים לא לנסות להגיע לנשק גרעיני וליצור מה שנקרא אזור נקי מגרעין. ישראל כמובן לא הגיבה לזה אז. ב-95 האמנה לאי הפצת נשק גרעיני הגיעה לסיומה, נגמרה האמנה. האמנה היה לתוקף עד 95, והיה צריך החלטה בקונצנזוס כדי לחדש את האמנה indefinitely, לתמיד. אבל המדינות הערביות שיחקו משחק מאוד מאוד יפה מטעמן, זאת אומרת, מה שהן רצו להשיג. פתאום היה צריך אותן והיה צריך את המדינות הלא מזוהות כדי שאפשר יהיה להמשיך את האמנה הזאת שכולם פחדו מאוד שתסתיים. ב-95 היה ברור שאם האמנה נופלת, יתחיל מרוץ חימוש עולמי, ואם יתחיל מרוץ חימוש עולמי, זה סופו של הכדור. 40 מדינות לפחות יכלו להפוך להיות מדינות גרעיניות ב-95. ב-95 המדינות הערביות אמרו, אם אתם רוצים את החתימה שלנו, אין שום בעיה. מזרח תיכון חופשי מגרעין, החלטה של האמנה. האמנה החליטה, מזרח תיכון חופשי מגרעין, החלטה נהדרת, יפה יפייה, חוץ מדבר אחד קטן פיצי. ישראל לא חברה באמנה ולכן לא מחויבת לה... לא מחויבת להחלטה הזאת. ב-2010 ניסו עוד פעם ונכשלו, ב-2000 ניסו שוב ונכשלו, 2005 דיברו על זה אבל לא חתמו על זה, וב-2010 התקבלה החלטה חדשה, החלטה יפהפייה, החלטה אמרה, אנחנו לא מדברים יותר על מזרח תיכון חופשי מנשק גרעיני, אנחנו מעכשיו מדברים על מזרח תיכון חופשי מנשק להשמדה המונית, גם כימי וגם ביולוגי, כדי שזה לא יהיה רק אצבע על ישראל, יש עוד מדינות במזרח התיכון עם נשק כימי או ביולוגי, ואנחנו עכשיו נעשה משהו שכל המדינות יכולות להיות שותפות לו, ואנחנו אמרנו, נדב ואני קפצנו אולי בשמחה עם ההחלטה הזאת, אבל אז הגיעה ההחלטה הבאה ואמרה, אבל תהיה ועידה עד סוף 2012 וכאן כזה... כי כולם זה היה ברור שאף מדינה באזור לא תהיה מוכנה עד שנת 2012 להגיע לכזאת, למצב של שיחות על הנושא הזה. בכל זאת התחילו לעבוד על זה. וישראל אפילו השתתפה בחלק מהשיחות הסודיות המקדימות, וגם הדליפה שהייתה בשיחות סודיות, כדי שכולם ידעו שישראל הייתה בשיחות המקדימות הסודיות, עם כל מיני משחקים של משרד החוץ שהגיע לשם ולא היו מוכנים להיכנס לחדר כי היה דגל של האום בחדר, ואם יש דגל של האום בחדר, זה עושה את השיחות קצת יותר רשמיות, אז מישהו היה צריך להיכנס ולהוציא את הדגל כדי שהאיש של משרד החוץ יהיה מוכן ומסוגל להיכנס לתוך החדר וכן הלאה. היו שיחות, לא הצליחו להגיע להסכם... כן, כן, יש. אני יודעת, אני יודעת, אבל לא יכולה להיכנס ולהגיד אם זה לא לעמוד בחוץ וגם לחזור הביתה ולהגיד שזה ההישג הגדול שלו, שהוא לא נכנס לחדר עם בגלל שהדגל היה שם. לא, זה כמו המסעים ומתנים ששולחים שליח מחדר מלון אחד לחדר שלי. כן, כן. נדב ואני הגענו למסקנה, אחרי שהמדינות ניסו במשך כמה שנים להגיע למזרח תיכון חופשי מנשק להשמדה המונית, ניסו להגיע לאמנה, על מזרח תיכון חופשי מנשק להשמדה המונית, שהמושג שגם עליו מדברים פחות, שנקרא Good Political Will, או In Good Faith, לא קיים לא רק בצד הישראלי, אלא גם בצד של המדינות הערביות. פשוט לא קיים. לא קיים מהסיבה, איך אנחנו רואים את הלא קיים הזה? לא קיים זה כשבאות המדינות הערביות, כמו מצרים, ואומרות, בצעד ראשון ישראל צריכה להצטרף לאמנה להפצת נשק גרעיני, להתפרק מהנשק שלה, ואז נדבר על כל השאר. ישראל באה ואומרת, על קודש הקודשים שלנו,
אנחנו נדבר על הכל, ועכשיו תוסיפו גם את הנושא הזה של השלום, אנחנו רוצים גם שלום קודם, וגם יחסי שכנות טובה, נורמליזציה, יחסים וזה, ואז בעוד 10 שנים אנחנו נסכים אולי לפתוח את הדלת הזאת בסוף המסדרון, ולהתחיל לדבר על הגרעין. מה שברור זה, מהשיח שנחשפנו אליו בשנים האחרונות, ונחשפנו לקצת יותר מדי שיח כזה, וליותר מדי כנסים כאלה בכל מיני מקומות בעולם, שיש המון רעיונות, אבל דבר אחד אין, וזה נכונות של המדינות לעשות צעדים שהמטרה שלהם היא אפילו הורדת מתח אזורי בכל מה שקשור לנשק להשמדה המונית. ואחת הסיבות שזה מכעיס יותר מכל דבר אחר, זה שהיום רואים את דאעש עם נשק כימי, ואנחנו יודעים שכבר לפני 5 שנים אפשר היה להעיף את הנשק הכימי הזה, ואז הוא לא היה נופל למה שנקרא non-state actor, לשחקן שאינו מדינה. מה הפחד עם נשק להשמדה המונית בידיים של שחקן שאינו מדינה? שחקן שאינו מדינה יכול להשתמש בנשק להשמדה המונית, מכיוון שאי אפשר להשתמש בנשק להשמדה המונית בחזרה נגדו. רק כאשר מדינה מתקיפה בנשק להשמדה המונית, אפשר להתקיף אותו בחזרה בנשק להשמדה המונית, ואז יש מה שנקרא מאזן האימה. כשזה שחקן שאינו מדינה, אין דבר כזה יותר. אין יותר מאזן. זה אומר שהשחקן יכול לעשות מה שבא לו. ופתאום הנשק להשמדה המונית במזרח התיכון הופך להיות איום אמיתי על כל אחד ואחד מאיתנו. ואז כשאתם מסתכלים על מדינות מסוימות במזרח התיכון, אתם מבינים שאם לא תהיה התקדמות, סעודיה תסיים את הדיל שהיא כבר לקחה עם פקיסטן, תסיים אותו, רק צריך לסיים, ותקנה נשק גרעיני מוכן, כי זאת העסקה של סעודיה עם פקיסטן. סעודיה משקיעה רק במה שנקרא means of delivery, באמצעי שיגור של נשק גרעיני, מכיוון שהיא תקנה מפקיסטן נשק מוכן. היא לא צריכה להתחיל עם תוכנית להשארת אורניום, היא לא צריכה להקים קור, היא לא צריכה שום דבר מזה. זה צעד ראשון. צעד שני, מצרים, ירדן והאמירויות בונות קורים. הן בונות קורים לחשמל. אבל תגידו, מה זה הקורים באיראן שאנחנו כל כך מפחדים מהם? הם גם קורים לחשמל, למה אנחנו מפחדים מהם? הגיע הזמן שנתחיל לפחד גם מהקורים האלה. מכיוון שאם לא תהיה התקדמות בשיחות, ואם מדינות כאן ימשיכו להתפורר, ומצד שני, שחקנים שאינם מדינות יתחילו לשים את היד שלהם על נשק שהוא נשק לא קונבנציונלי, הם יכולים מהר מאוד לשים את הידיים שלהם גם על תוצרת של קורים. ואז פצצה היא כבר יכולה להיות פצצה מלוכלכת, ומדינה שתחליט להשקיע בזה מאוד יכולה גם לבנות נשק גרעיני מהתוצר של הקור. לא בקלות, אבל יכולה. ואז אנחנו רואים מרוץ חימוש גרעיני במזרח התיכון. אז מכיוון, ואני רוצה לסיים פשוט, כי אני כבר מדברת המון זמן, מכיוון שהמדינות לא הראו שום רצון טוב, אנחנו החלטנו שהגיע הזמן להוציא את זה מהידיים של המדינות, וזה לא מאוד קשה להוציא את זה, הם לא כשהן מחזיקות את זה ככה, כי הן נורא רוצות להתקדם. הן די עזבו את זה ב-2015, במאי 2015, ובמאי 2015 ראש הממשלה שלנו התבטא בנושא בפעם הראשונה בעברית. והוא אמר, תודה רבה לארצות הברית, אנגליה וקנדה, כי הן חסמו החלטה בנושא הזה, באמנה האחרונה על הפצת נשק גרעיני. ואז הוא סיים והוא אמר, עכשיו יהיה לנו שקט 5 שנים, והוא התכוון ל5 השנים עד מאי 2020. נדב ואני ראינו את זה אחרת, נדב ואני ראינו את זה בתור חלון הזדמנויות מצוין. כי עכשיו יש לנו עד מאי 2020 לשכנע מה שיותר מדינות באום, לאמץ אמנה למזרח תיכון, אמנה כתובה. לא שהם התחילו, אנחנו נעשה את זה. ואנחנו עכשיו לקראת סיום. אנחנו כותבים עכשיו את האמנה הראשונה, אין כזאת אמנה בעולם, לאזור נקי מנשק להשמדה המונית, עם בתוך זה, איך ייראה גוף, איך תראה הכשרה של אנשים מתוך המזרח התיכון שיוכלו לבדוק אחד את השני, עם מערכת בדיקות כפולה, בינלאומית ואזורית, כדי שאי אפשר יהיה לחשוד שמדינה מסוימת מפתחת במחשכים נשק להשמדה המונית, ואת האמנה הזאת אנחנו מביאים למדינות. בפעם הראשונה אנחנו נציג את זה באום באוקטובר השנה, ואנחנו מקווים שמה שיותר מדינות יאמצו את המסמך הזה, והוא יהפוך להיות מסמך, אנחנו מקווים, עד אוקטובר הבא, מסמך רשמי של האום. וזה הדבר, זאת הקפיצה הכי גדולה שעשינו מעל הפופיק של עצמנו, אבל דווקא בגלל שזה מופרע, כנראה נצליח. יש לנו יותר סיכוי להצליח עם זה מאשר עם הבגץ. זה החלק האבסורדי. זאת הסיבה שהייתי באנגליה. אנחנו מנסחים את זה
לנו מאוד חשוב שזאת תהיה אמנה מזרח תיכונית, ולכן אנחנו אמנם עובדים עם כמה מומחים בינלאומיים, אבל אנחנו גם עובדים עם מומחים מהאזור. וזה כולל מומחים מאיראן ומומחים מסעודיה, אנחנו מקווים, עוד לא מצאנו סעודי, אבל מצרים וכן הלאה. שחלקם יוכלו להיחשף בשמותיהם וחלקם לצערנו בינתיים לא.